בשם הפרטינל ארטרי. לפני למעלה מ-20 שנה, רופא צעיר בחיל הים בשם דוקטור איציק בירן התחיל את ההתמחות שלו ברפואת עיניים, והוא היה במקרה, היה תורן בחדר מיון, והגיע אליו מורה בבית ספר, שחצי שנה, חצי שעה קודם לכן, עמדה מול הכיתה שלה, לימדה, ופתאום כל הצד הימני של הלוח נמחק לה. היא הבינה מה שקורה, לקחה טקסי ולקח סדר גודל של כ-20 דקות מהבית ספר שלה עד שהגיעה לחדר מיון. למזלה הרב, מי שקיבל אותה בחדר מיון זה אותו דוקטור איציק בירן. דוקטור איציק בירן הבין מיד במה מדובר, הרים אליי טלפון, מאחורי אני הייתי במכון לרפואה ימית, בלי צילום חזה, בלי אפילו לקחת אמבולנס, אלא לקח אותה בריצה, הכנסנו אותה לתא, והראייה חזרה לחלוטין. וזה היה המקרה הראשון. לאחר מכן דוקטור איציק בירן פרסם איזשהו מאמר, אני כבר לא זוכר על כמה חולים, נדמה לי על 30, וגרגורי ייתן לנו את הניסיון שלהם ב-70 חולים, נכון? בבקשה, גרגורי. צהריים טובים, שמי דוקטור גרגורי, מטלת הצל של דוקטור שייקלצה. אנחנו עשינו סקירה רטרוספקטיבית מ-2011 עד 2013, שהחמצן בלחץ גבוה, ההשפעה שלו על הטיפול של החסימה החריפה של עורק ורשתי. פעם ראשונה נתנו את הפענוח של החסימה החריפה של עורק ורשתי, אלון גריי, בשנה 1859. ובמקרה של החסימה החריפה של עורק ורשתי, בן אדם מאבד את הראייה מלאה או חלקית אם יש חסימה של הברנץ' של עורק הרשתי. לפי הסיווג או קלסיפיקיישן של חסימה החריפה של עורק הרשתי, יש שלושה שלבים. השלב הראשונה זה incomplete crow, שלב שנייה זה subtotal crow, ושלב שלישי זה total crow. על כמה זה אנחנו יותר עמוקים, הולכים יותר עמוק לשלבים, אז מצב יותר חמור. לפי פתופיזיולוגיה של חסימה חריפה של עורק הרשתי, אנחנו דיברנו באמת על אירוע מוחי. חסימה חריפה של עורק הרשתי, אני חושב שזה אותה חלק, שאפשר להגיד שחסימה חריפה של עורק הרשתי, זה אנחנו רואים של אינפרקט של הרטינה. והרטינה חיוורת, יש החירות של הרטינה ובצקס של הרטינה. הסימן אופייני לחסימה חריפה של עורק הרשתי, זה ה-Cherry Red Spot שאנחנו רואים פה. בדרך כלל מה זה Cherry Red Spot? שכך אנחנו עושים, מתי שעושים הפלמוסקופיה, אפשר לראות דרך הרשתי בצקתי של כלי דם. זה פשוט כך נראים כלי דם דרך הבצקת של הרשתי. הטריגרים או גורמים של איזה אמבולוס וגם איזה טרומבוס ויכול להיות גיאנטס ארטריטיס ואיזשהו סוג אחר ווסקוליטיס או סייקלוצס אנמיה או טראומה. ולפי אפידמיולוגיה של חסימה חריפה של עורק הרשתי, השכיחות אחד לעשרה אלף אנשים מכל הפניות בארצות הברית, זה סטטיסטיקה של ארצות הברית, מכל הפניות לחדר מיון עיניים. ובטח שגברים שכיחים יותר מנשים, ומה שנדיר זה חסימה חריפה של עורק הרשתי דו-צדדי. וסימנים הקליניים, ירידה בראייה, עד ה-hand motion או light perception, ובדרך כלל המחלה עוברת בלי כאבים. ובאפטלמוסקופיה אפשר לראות Cherry Red Spot שאנחנו דיברנו כבר על זה, Cherry Red Spot, ומה שיש פה, נגיד ככה, המקומות של חיוורון באזור Cherry Red Spot זה הסימנים של הבצקת, ואפשר לראות גם את החירות מסביב הפוביה. פה בהשוואה עם ככה נראה את הרשתית והעין הנורמלית.
הטריטמנט או הטיפול הקונבנציונלי זה בטח שבמקום הראשון אספקת החמצן ודיסלוט של הטרומבוס והורדת לחץ בתוך העיני והווזודיליטיישן. ובדרך כלל איך עושים השלב הראשון, בדרך כלל הרופא עיניים עושה העיסוי של העין ונותנים בטא בלוקרים ואצטזולמים לצורך הורדה של הבצקת בתוך העיני, ואם זה לא עוזר, עושים פרסנתזיס. פרסנתזיס של לשכה הקדמית עם מחט. ואפשר לתת לו גם לנשום מטופל בשקית, שלהוריד את הסבירה של הכמות של CO2, והוא גם משפיע כמו וזודילטטור. ומה הרציונל של חמצן בלחץ גבוה לטיפול של החסימה החריפה של עורק הרסתי? פה אפשר לראות בתמונה בסביבה נורמובלית, איך הולכת דיפוזיה, ופה הסביבה היפרבלית. אנחנו רואים שאנחנו עולים, מעלים את החמצן בתוך הפלזמה, והדיפוזיה שלו עולה פי שלוש, מה שמהסביבה נורמובלית. המטרה שלנו זה לשפר את הדיפוזיה ולהוריד את הבצקת. לפי עבודות שנעשו בעולם, אפשר לראות פיזור נתונים של השיפור של טיפול חמצן בלחץ גבוה על החסימה החריפה של עורק הרשתי, מ-50% עד 100%. והמטרה של העבודה שלנו הייתה לברר השפעה של חסימה החריפה עורק הרשתי על המטופלים שטיפלנו בתוך שלוש שנים, וגם להשוות לפי הנתונים שפרסמו בעולם עם הטיפול קונסרבטיבי וטיפול הטרומבוליטי. הפרוטוקול הוא היה סטנדרטי, הלחץ 2.4 באטמוספירה בתוך 90 דקות ושלושה טיפולים בתוך 24 שעות נתנו, בהמשך לפי הצורך, לפי המצב של המטופל בנוסף. מינימום טיפולים היו 2, מקסימום 6 טיפולים. והתוצאות של המחקר, סך הכל אנחנו טיפלנו 70 אנשים, הייתה חלוקה לשתי קבוצות, קבוצה ראשונה זה 51 אנשים התקבלו עד 12 שעות, והקבוצה השנייה יותר מ-12 שעות. בתוך ה-70 אנשים, 44 היו גברים ו-26 נשים. הזמן הממוצע מהתחלת האירוע עד התחלת הטיפול בחמצן בלחץ גבוה 9.5 שעות, גיל 65, וכמות הטיפולים הממוצע היה 3.57. מחלות רקע, היפרטנשן, היפרליפידמיה, דיאבטוס מליטוס, את הבעיות עם המסתימים בלב והעישון. האוטקאם, תוצאות של הטיפול, זה נתחיל מההשפעה של החמצן בלחץ גבוה, שכמעט השפעה, השיפור, אנחנו הובחנו שיש שיפור ב-71% בתוך הקבוצה שציפלנו. בהשוואה עם קונסרבטיב טריטמנט 33%, והפיברומיאלגיה טריטמנט 32%. אבל משהו מאוד חשוב, גם סייד אפקט, או תופעות לוואי. תופעות לוואי בקונסרבטיב טריטמנט 4.3%, בפיברומיאלגיה טריטמנט 37%, בטיפול בחמצן בלחץ גבוה 1.75%. רק שני אנשים פיתחו ברוטראומה. ופה, במדה שפורסמה באטלנטה, אפשר לראות תופעות לוואי של פיברומיאלגיה טריטמנט, שטיפלו 103 מטופלים, ובתוכם 12.6% היו, 6% פיתחו את תופעות לוואי, כמו геморрагик строк ועד השוק לסטרפטוקיназа. ובאותה עבודה גם יש נתונים של לוקל טריטמנט, של החסימה החריפה של עורק הרשתי.
טיפלו 249 אנשים, בתוכם פיתחו 10% גם סיבוכים, זה כמו TIA וגם Cerebral Infarction וגם Hemorrhagic Stroke וכולי וכולי. ובסיכום אפשר להגיד שהטיפול בתלחץ הוא יעיל מבחינת החסימה החריפה של עורק הריסטי. בנוסף, הוא מאוד בטוח ויש פחות תופעות לוואי בהשוואה עם הקונסרבטיב טריאטלון ופיברינליזי טריאטלון. תודה רבה. תודה רבה. יש זמן לשאלות?